כשפרצה מלחמת ששת הימים, ב-1967, נשלח גדוד הנחל של וישניה, שועלי המדבר, לתאר חלק מהתעלות המבוצרות ששייכות למתחם באום כתף. אום כתף חלשה על הציר המרכזי, שדרכו היו אמורים לעבור חטיבת השריון ולנוע מערב אל כיוון חצי האי סיני. לכן היה הכרחי לכבוש את היעד הזה. והיעד הזה היה על זמן. הגדוד של וישניה ירד לתוך התעלות המבוצרות ומתקדם קדימה. וישניה שייך לחלק מכוח פריצה. ברגע שהם יוצאים מן התעלות כדי להגיע לגדר, הכוח זוהה על ידי המצרים ונפתחה עליו אש. עזרא וישניה קיבל 6 כדורים בשני הרגליים והוא נפל לצד הגדר. המ"פ שלו לא הבאת העשתונות. הוא קורא לאיש ההנדסה כדי שישים בוגולו. בוגולו זה בין המטען שאתה שם אותו מתחת לגדר. מפוצץ אותו, ואז יש פרצה בגדר, ודרכו אפשר להיכנס פנימה לתוך המוצב. איש ההנדסה מגיע ומחדיר את הבוגלו. 3, 2, 1, כלום. הבוגלו לא מתפוצץ. עזרא בשירית קורטה מסתכל ימינה, הוא רואה שהמצרים מתחילים להזרים כוחות. הוא מסתכל שמאלה, הוא רואה את אחיו הלוחמים. ובעיני רוחו, הוא הולך מה הולך לקרות פה. אם אני לא אעשה מעשה. בשירית כוחותיו הוא נעמד על שתי הרגליים ומפיל את עצמו על הגדר. הוא עם 6 כדורים בשני הרגליים, הוא נופל על טלטלית, זה קוצני, זה כואב, זה חונק, אבל הוא מצליח להוציא צעקה. תעלו עליי, תעלו עליי. באותה רגע תן את פקודת הסתערות. פלוגה שלמה עולה על הגב של עזר ששוכב על הגדר, פצוע עם 6 כדורים. לאחר זמן קצר, אום כתף נכבשת. בכוחות השריון יכלו לנוע בבטחה מערבה לחצי האי סיני. על פעולתו של עזרא הוא קיבל את עיטור העוז. עזרא עשה מעל ומעבר. אף אחד לא ציפה. אף אחד לא ייחל, אף אחד לא חשב, אף אחד לא דמיין שהקרב יתנהל ככה. אבל עזרא עשה מעשה שאף אחד לא האמין שהוא יעשה. הוא עשה את המוטל עליו, ועל כן הוא הותר בעיטור העוז. עזרא לא יחזב, ומה שמצפים מאיתנו זה לא לשכוח.